שלום, אני אלון מתנועת אם תרצו. בשבועות הקרובים יתחדש הדיון הציבורי בעניין חוק העמותות. בדקות הקרובות אני אנסה להסביר לכם למה החוק חשוב למדינת ישראל, ובעיקר למה הוא חשוב על מנת לשמור על הדמוקרטיה הישראלית. בואו ניקח דוגמה מהשבועות האחרונים כדי להבין את חשיבות החוק. יאללה, התחלנו. התמונה הזאת בוודאי מוכרת לכם, עם ההפגנות האלימות של הבדואים בנגב בעקבות חוק פראוור. מה זה חוק פראוור? החוק למעשה מעניק מאות אלפי דונמים בנגב לבדואים. אפשר להתנגד לחוק, אפשר להיות בעדו. שאלה שנשאלת, למה אנחנו מגיעים לאלימות כה קשה? מי מסית? מי עומד מאחורי הסתה? התשובה לא מפתיעה. הקרן החדשה לישראל לוקחת חלק בהסתה הזאת. באמצעות הזרוע הביצועית שלה, שתיל, הם הקימו לפני שנתיים אתר שנקרא נא להכיר. האתר הזה הוא זה שהכריז על יום הזעם נגד התוכנית. אבל שתיל לא לבד. גם ארגון הדלה וארגונים אחרים שמקבלים את הכסף שלהם מהקרן החדשה לישראל וכסף אירופאי, כסף זר, הם אלה שלקחו חלק בהסתה. ארגון הדלה מוכר לנו מאיפה שהוא, לא? כן, ארגון הדלה לקח חלק גם בדוח גולדסטון השקרי והמסולף, וגם בוועידת דרבן, הוועידה שב-2001 התחילה את כל מסע הדה-לגיטימציה נגד מדינת ישראל. בואו ננסה לסכם מה שיש לנו פה. כסף זר מגיע לארגונים חוץ פרלמנטריים ישראלים שעוסקים בדה-לגיטימציה נגד מדינת ישראל, והם אלה שמסיתים וגורמים לאלימות נגד מדינת ישראל. לא חשוב אם אתם בעד או נגד מתווה פראוור, בוודאי שאתם נגד אלימות. אז מה אפשר לעשות כדי למנוע את כל תהליך ההסתה? מה אפשר לעשות כדי למנוע את השרשרת ולשמור על הריבונות של מדינת ישראל? התשובה פשיטה. חוק העמותות. חוק העמותות נועד לצמצם את האינטרס למעשה של הכסף הזר לבחוש בענייני הפנימיים של מדינת ישראל. פשוט מאוד, וכך ימנע מגופים כמו הדלה וכמו רבנים למען זכויות אדם ורופאים למען זכויות אדם לגרום לאלימות נגד מדינת ישראל. איך אתם יכולים לעזור לשמור על מדינת ישראל דמוקרטית? פשוט מאוד, תיכנסו לפייסבוק שלכם, תשלחו לנציגי הציבור שלכם, משמאל, מימין, בבקשה לתמוך בחוק העמותות. תמיכה בחוק העמותות, פירושה תמיכה בדמוקרטיה הישראלית. מקווה שעזרתי לכם, תודה רבה.